שלום לכולם, כאן איריס מישלי. היום רציתי להראות לכם הדגמה כלילה של הכנת מגנט לראש השנה. המגנט עשוי חימר פולימרי, או מה שקרוב האנשים מכירים בשם פימו. התפוח הוא כידוע סמל לראש השנה, ולכן יהיה נחמד להכין מזכרות נחמדות לאורחים, או פרויקט חופש פשוט לילדים. תוכלו להכין מגנטים או מחזיקי מפתחות, הם נעשים בשיטה דומה. ואם אין לכם חותמת של חג שמח, אפשר ליצור נחשים דקים ולכתוב בעזרתם את המילה הרצויה. הפרויקט פשוט למתחילים, וכל מה שצריך זה מערוך, פימו או חמר פולימרי, קצת פרוסות גלילים, לא חובה, והרבה מצב רוח טוב. אז קדימה לעבודה, ושתהיה שנה טובה לכולם. בשביל הפרויקט הזה אנחנו נצטרך כמה דברים. דבר ראשון, מכונת פסטה היא כמובן העדיפות הראשונה, אבל אם אין לכם, אז אפשר להשתמש במערוך. אנחנו נצטרך סכין, מיוחד לחמר פולימרי או סכין יפנית, חמר פולימרי או פימו בצבע ירוק, אני ערבבתי לבן וירוק, ושאריות של חמר פולימרי בצבע חום, או אם אין לכם, אז פשוט צבע אחר. חותמת מגומי, השתמשתי בחותמת גומי שקופה שכתוב עליה חג שמח, ואם אין לכם, כמו שאמרתי, אפשר להשתמש בנחשים. גלילי פירות, השתמשתי בגלילי פירות תפוח, יש הדרכה להם באתר שלי. ומגנטים כמובן, אם אנחנו רוצים ליצור מגנט. את המגנטים אפשר לקנות בחנויות תחביב. אחרון זה נייר זכוכית כדי לתת טקסטורה נחמדה. אתם תכף תראו איך אנחנו משתמשים בזה, זה פשוט ביותר. אז אנחנו לוקחים את החמר הירוק, מרדדים אותו בעזרת מערוך או מכונת פסטה לעובי די עבה, משהו כמו 3 מילימטר, וכמובן אותו דבר גם בחמר של הצבע השני. מניחים אחד על השני, ואנחנו לוקחים את החותכנים שלנו. אני משתמשת בחותכן תפוח, גדול, יש גם חותכנים קטנים, אבל אם יש לכם חותכני עוגיות אחרים, בגדלים שונים, בצורות שונות, אתם יכולים להשתמש. אני רק ממליצה לא לערבב כלי מטבח ביחד עם הכלים לפימו. וכמובן מערוך, מערוך מינרוסטה, פלסטיק, יהיה טוב באותה מידה. לא כדאי מערוכים מעץ כי הם נדבקים. לרדד כדי להוציא קצת אוויר וגם להצמיד את השכבות ולמקם את החותכן. לוחצים חזק כדי לעבור את שתי השכבות, ומוציאים את החותכן, מורידים את השכבות, ואפשר גם להפריד בין שני הצבעים כדי להשתמש בהם לפרויקט אחר, ולהניח בצד. מרימים את היצירה שחתכנו מהמשטח כדי לסדר אותה קצת וכדי להפריד אותה מהשולחן, ואנחנו ניקח את נייר הזכוכית כדי לתת לתפוח שלנו קצת טקסטורה. הטקסטורה גם מטשטשת טביעות אצבעות, והיא גם נותנת איזשהו פיניש מחוספס ונחמד לתפוח. אפשר להניח, להרים, להניח ולהרים כמה שרואים שצריך, ויש צורך להשלים את כל הנקודות שלא קיבלו את הטקסטורה. זה נייר זכוכית גס, אפס. אחרי שסיימנו, אנחנו עוברים לשלב הבא של החתמת החותמת. אנחנו לוקחים את החותמת ובוחרים צבע למילה שאנחנו הולכים לשים, במקרה הזה בחרתי צהוב. חותכים חתיכה וגם מרדדים במכונת הפסטה או מחממים ומרקחים בידיים ואחרי זה מרדדים עם הארוך. הרידוד כאן נעשה לעובי בינוני, משהו כמו 1 מילימטר. במכונת הפסטה זה מספר 3. אחרי שסיימנו, אנחנו מניחים את החמר הצהוב על משטח העבודה ולוקחים את החותמת. לוחצים חזק כדי לוודא שהחותמת עברה בכל עובייה וכל האותיות הוחתמו כהלכה. לוחצים חזק חזק. ואחרי שאנחנו מוצאים את התוצאה, אפשר להרים.
אתם רואים? המילים עברו אל החמר. כדי להרים את החמר מהמשטח, אני משתמשת בסכין ובעצם מגלחת אותו. מהמשטח אחרת, המשטח עלול להיקרע אם אני ארים אותו בלי זה. כדי לחתוך מסביב, אפשר להשתמש בסכין משונן, שהוא גם מיוחד לחמר פולימרי, או בסכין ישר אם אין לכם. אנחנו חותכים מכל ארבעת הצדדים, כדי לתת פיניש נחמד כזה לאותיות. את המילה חג שמח עם החמר הצהוב אנחנו ממקמים על התפוח בצורה יפה שתואמת את הסגנון שאנחנו רוצים. לא לשכוח להשאיר מקום לדבורה. את הדבורה עשינו בסרטון השני. אני לוקחת גליל תפוח שיצרתי, יש הדרכה באתר שלי polypediaonline.com, וחותכת ממנה פרוסה. את הפרוסה אני עומדת להניח על המגנט ליד הדבורה. את הדבורה הנחתי קודם, ויצרתי גם משטח פסים דק כדי לתת פיניש יפה ומשהו מסביב כדי שיראה גימור יפה. אפשר להוסיף גם נקודות עם סטיילוס. לא חובה, זה רשות, זה רק לקישוט. אני אוהבת להשתמש בנקודות האלה כמוטיב חוזר בעבודות שלי. ואם רוצים לעשות מחושים לדבורה, כמו שאני עשיתי, אז לוקחים, אחרי שאנחנו מניחים את הדבורה, נחשים שחורים ומכינים מהם מחושים. אפשר לעשות גם טקסטורה על ידי נייר שיוף על הכנפיים שלה. זה גם מהדק את הכנפיים למגנט, כדי שהם לא ישברו אחרי אפייה. את החיוך של הדבורה אפשר לעשות בעזרת חלק עגול של חותכן, במקרה הזה חותכן טיפה. ואם רוצים להוסיף עוד פרח כדי שהדבורה תרגיש בבית, אז אנחנו לוקחים גליל של פרח, אחד הגלילים שלי, פורסים ממנו פרוסה דקה, ומניחים אותו על המגנט, שעדיין לא אפוי ולכן פימו לא אפוי, נדבק היטב, לפימו לא אפוי. בצורה כזאת. בשלב הזה אנחנו מוכנים בעצם לשים את המגנט לאפייה ראשונה, בהתאם להוראות היצרן שמופיעות על האריזה שלכם. אחרי שהמגנט יצא מאפייה, אנחנו בעצם מוכנים לצבוע את האותיות בצבע אקרילי. בחרתי צבע ירוק, ערבבתי היטב והשתמשתי בפקק כדי להכיל את הצבע שאני צריכה. אני לוקחת קיסם, טובלת בצבע, ועכשיו בעצם ממלאת את כל האזורים שבהם החותמת השאירה שקע. המילוי הוא איטי, מדויק, כדי לקבל תוצאות עד כמה שיותר מדויקות. במקרה שטעיתם, אתם יכולים לשטוף במים, אם חרגתם מהגבול אפשר לנגב במגבון, אבל להשתדל לעבוד לאט, מדויק, כדי לקבל תוצאות טובות. ממלאים את כל האותיות ונותנים להם להתייבש. כדי להדביק את המגנטים, יש לי דבק E6000 שהוא דבק תעשייתי, אפשר להשתמש גם בדבק אחר, סופרגלו. הם לא ממש חזקים, אבל עדיף להשתמש בדבק שמערבבים אפוקסי או דבקים כאלה. אני לוקחת קצת דבק, הופכת, ושמה אותו בשני מקומות כדי לוודא שהמגנט לא ייפול מהדלת. הוא כבד יחסית, ולכן הוא צריך לפחות שני מגנטים להחזיק אותו ולחזק אותו על הדלת או על המקרר או איפה שתשימו אותו. בצורה כזאת. ואנחנו לוקחים את המגנטים. בחרתי את המגנטים הגדולים יותר, שהם קצת יותר חזקים. ואני ממקמת שני מגנטים. אחד למעלה. ואחד למטה. בצורה כזאת. זהו, סיימתם את הפרויקט. שיהיה חג שמח ושנה טובה.